נזכור את אחינו ואחיותינו, את בתי העיר ואת בתי הכפר, את רחובות העיירה ששענו כנערות, ואת הפונדק הבודד עלי אורח, את הישיש בקלסטר פניו, את האם בסודרה, את הנערה בצמותיה, את הטס. את אלפי קהילות ישראל, על משפחות האדם, את כל הדת היהודים, אשר הוכרעה לטבח על אדמת אירופה מידי הקורט הנאצי. את האיש שזעק פתאום ובזעקתו מת. את האישה שחבקה את תינוקה על ליבה וזרועותיה צנחו. את התינוק שאצבעותיו מגששות על פטמת האם והיא כחולה וצוננת. את הרגליים. את הרגליים שביקשו מפלט ולא היה מנוס עוד. ועת שקפצו ידיהם לאגרוף. האגרוף שחפן את הברזל. הברזל שעל הנשק החזון, הייאוש והמרד. והם ברי הלבב, והם כוחי העיניים, והם שהשליחו נפשם מנגד, וידם קצרה מלהושיע. נזכור את היום, את היום עצור. את השמש שעלתה על מוקד הדמים. את השמיים שעמדו גבוהים ומחרישים. סיפור אישי, אלינה בירנבאום. אמא מכסה אותי במייל שלה, מחבקת אותי ומבטיחה שתכף נעשה מקלחת. והנה, תראי, יש צריפים ואין פה משרפות, ויהיה אוכל ושתייה. אנחנו עומדות בקור הנורא וכל דבר לוקח נצח. סוף סוף הגיע תורנו ואנחנו מגיעות לצריף המקלחת, מסתדרות 2-2. אני עם בת דודתי אלינה ואימי עם גיסתי אלה מאחורינו. אנחנו נכנסות למקלחת ומתפשטות. בחיים לא ראיתי כל כך הרבה נשים מרומות. אבל אמא לא שם. לא נכנסת. למה לוקח לה כל כך הרבה זמן? פחדתי לשאול איפה היא. מתברר שהייתה סלקציה ממש בכניסה למקלחת ושלחו אותה ישר לגז. בסוף אלה אמרה לי, אמא איננה. עכשיו אני אמא שלך. הרגשתי שאין יותר שמיים ואדמה. התחלתי ללכת במעגלים מסביב למקלחת. רציתי למות. ואז נכנסו הקאפו והמשגיחות הגרמניות והתחילו להרביץ בגופות הרטובים ולקלל במילים הכי גסות שאפשר. זורקות לנו בגדים שהוציאו מהרמה בחוץ. אישה גדולה הייתה יכולה לקבל בגד של ילדה בת 6. קרקס. לי זרקו סמנת נשף שחורה, אלגנטית, ארוכה. עם תחרה. זה היה היום הראשון שלי במיידניק. לאן את נוסעת שנים וכלומות
מגדל שמירה, גבוה ומפריד, מתנשא מולנו. מאחוריו שורות של צריפים קודרים ויער של גדרות תיל. מיידנק. פה נרצחו עשרות אלפי אנשים. עשרות אלפי בני אדם. אתה מהסס. הצריפים התמימים כאילו אומרים, עלילה היא. לא היו הדברים מעולם. ראה, דשא, עשב, עצים, שמש ופרחים. פה נרצחו אנשים? אנו נכנסים. כאן הייתה מקלחת. פה חיממו את החדרים כדי להאיץ את פעולות הגז. כאן התרחצו אנשים חיים ומים חמים והכינו את גופותיהם למוות. תא הגזים. דלת הברזל חורקת, כאילו מסרבת לגלות את העבר. נכנסים לחדר חשוך. כאן נחנקו אנשים, נחנקו אט אט. אתה מבין את המילה נחנקו. זו לא מילה. זו סבך של גופות מתפתלות, מתאמצות לנשום. אם גוססת, מחבקת את בנה המת הכחול. אנשים סורטים את הקירות במאמץ אחרון לברוח. אתה רואה את הסריטות של ציפורני אדם. ולפתע, אתה מתמלא פחד. מבעד לאשנב הזכוכית של הדלת, אתה מדמה לראות את עינו הקטנה והמרושעת של הרופא הנאצי. אתה רוצה לצאת, שיפתחו את הדלת. אתה ממהר החוצה ונושם אוויר צח. אתה רואה שמש, פרחים, פרפרים ואומר, זה לא היה. זה לא יכול היה להיות, אך סביבך נשמעים קולות. זה היה. זה היה. זה היה. נוחש לעומתך, השלט הגרמני הזה. זה היה. ממלמלות אלפי זוגות הנעליים. זה היה. חורק פה האדם, אשר שיני הזהב נעקרו ממנו. זה היה. מסכמים התנורים בלא המלא אפר. זה היה. זה היה. זה היה. באתי למיידנק לחפש את אבי. מצריף לצריף, מבור אפר לבור עצמות. חיפשתי את אבי. אני פה, אמרתי לאבי, אני פה. והוא שמע אותי, ואני ראיתי את פניו.
אותם הפנים מהם נפרדתי, ביום האקציה. בין אלפי הנעליים חיפשתי את המגפיים שלו. בוודאי שאני זוכר את המגפיים שהוא נעל. חיפשתי וחיפשתי. בכיתי ובכיתי. ואת המגפיים לא מצאתי. הסתכלתי על הנעליים שלי ואמרתי, רק מקרה. רק מקרה שאתן איתי. הרי עמדנו באותה השורה, בטרנספורט למדם. ורק בזכות אבי, שדחף אותי החוצה, אתם איתי. נעלי אבי, מתים במצבור ענק של נעליים. חיפשתי את הכובע שלו. אבי תמיד חבש כובע. את אותו הכובע. מצחייה אפורה ובאמצעיתה כפתור. אפו אפור. גם הכובע, קבור עמוק בערימה. ואפר אבי, תחת כיפת האפר הענקית. ואני עמדתי שם. ומימלתי כל הזמן. אבא. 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 יכול היה לקרות. חייב היה לקרות. קרה מוקדם יותר. מאוחר יותר. קרוב יותר. רחוק יותר. קרה לא לך. ניצלת. כי היית ראשון. ניצלת. כי היית אחרון. כי לבד. כי אנשים. כי לשמאל. כי לימין. כי ירד גשם. כי נפל צל. כי שער מזג האוויר שימשי. מזל שהיה שם יער.
מזל שלא היו עצים. מזל שמסילה. וב. קורה. בלם. מסגרת. סיבוב. מילימטר. שנייה. מזל שטער צף על המים. בגלל. לאחר ש... ובכל זאת. אף על פי. מה היה אילו? יד. רגל. כפסע. כחוט השערה. ניצלת. מצירוף המקרים. חלומו של ציוני אחד היה בפשטות. מדינה אחת ויחידה של יהדות. חלומו של גרמני אחר היה ברצינות. להכחיד ולרצוח ולגרום ליהודים למות. אין זה דבר מוזר לראות באופן כל כך שונה את המחר? להאמין באמת ובתמים שחלומך עדיף, שבשבילו תגייס ותכוון ותטיף. תגרום לאחרים לתרום ולהאמין כמוך. להאמין באמת ובתמים שחלומך עדיף. אם עכשיו אעמוד מולך, יהודי שכמותי, האם תגרום למותי? האם תוכל בכלל לראות אותי? האם בעיניך אני בן אדם ואתה על מותי? האם בעיניך אני בן אדם בכלל? הרי כל הסבל והשנאה הזו, לא חבל? לא מיותר שככה אנשים יהרגו בלי סיבה? חוץ ממך, כי הרי אצלך כל יהודי מת, זו סיבה למסיבה. ומי מחליט איזה חלום כדאי להגשים? אם זה אני? אתה? אלוהים? דבר ראשון, לא הכל נכון. אז נתחיל מההתחלה, מההיגיון. אבל זה לא תמיד עובד. כי בשביל אלמוני אחד, דבר אחד יכול להיות מכבד. ובשביל פלוני, אותו דבר יכול להיות פשוט מביא לכעס ויגון. אם כך, היגיון פסול. כיוון שבדעת היחיד אינו מצוי. ודעת היחיד משתנה מאדם לאדם. האם זה הגיוני שנשפוט לפי דת או צבע או דם? ועדיין יש אנשים שמצביעים על כולם ואומרים שהם שונאים אותם כי הם לא כמותם. לפי דעתי,
האחראי על השיפוט אינו המוסר. ישנם טוב ורע, רגיל ומוזר. אך המוסר הוא אנושי. הוא לא אישי. הוא בונה תרבות וחברה. הוא מבדיל בין אותם טוב ורע. אז לסיום, כי הדבר הזה באמת כבר נהיה ארוך. אותו גרמני אידיוט שניסה למצוא פתרון סופי למבוך. אולי היה אנושי, אולי, והוא לא פעל באנושיות. ואצלנו שרויה הטעות. שכן כל המין האנושי ציפה שזה יהיה פשוט, שאף אחד לא באמת ייקח אותו ברצינות. אכן, אצלנו האשמה. כל המין האנושי באותה תקופה בהיסטוריה, נכשלנו, והאידיוט הזה עשה מאומה. וכל היהודים שנשארו שם, חסרי המזל, כל מה שנשארה מהם, הייתה הדממה. בשירת התקווה הקהל מתבקש לעמוד. ירושלים. תם הטקס.